אל על והמוסד לבטיחות וגהות מזמינים אתכם לרגע של ארגונומיה. הנה כמה טיפים לישיבה נוחה ובריאה. מוכנים? שבו בנוח. פנו את המושב מחפצים מיותרים. הוסיפו תמיכה לשקע המותני בגב התחתון. ותמיכה לצוואר בשעת המנוחה. לא לשכוח להזיז מדי פעם את כפות הידיים, הרגליים והכתפיים. רוצים להשתמש במחשב במהלך הטיסה? הביאו את מקלדת המחשב לגובה המרפקים והוסיפו תמיכה לשורש כף היד. לצפייה ארוכה, הגביעו את המסך לגובה העיניים, ולא לשכוח לתת מנוחה לעיניים ולהרחיק את המבט מדי פעם מהמסך. אוהבים לקרוא? כדאי למצוא זווית נוחה לקריאה בגובה העיניים. חשוב לזכור כי ספר טוב עדיף על ספר טוב פחות. ולא לשכוח לנצל כל קימה להתמתחות קלה. ארגונומיה באוויר, דרך נהדרת להגיע רעננים לכל יעד.